אנחנו צריכים לדבר כאילו למצלמה? איך זה הולך לדבר הזה? דבר אליי. באינטרנט. כי אם אני אדבר למצלמה, אז אני מרגיש שישר כאילו אני בלייב ג'אזמין, בפורנו. כן, כן. זאת האווירה. אמרת פורנו, שתי ידידות מגיבות? שתי ידידות מגיבות. איזה כיף זה לעלות על הבמה. הבדידות הזאת, ברגע שלא צוחקים, הצרצרים. כן. זה הדבר הכי מופלא שיש. הצרצרים תמיד יהיו איתך. אני אוהב מצרצרים. תמיד יהיו איתך. אני אוהב אותם, אחי. הצרצר, חברו הטוב יותר שאתם מדברים. בואי נפתח את הבירה, אתה יודע. מכיר את הפתיחה הזאת? אני בא ואז מכיר את זה שאתה קול, אלה שנשארים על האצבע, הקולים. נכון או לא נכון, כזה בעלי חיים. סנאי אוכל רק בעיניים עצומות. סנאי אוכל בעיניים סגורות? כן, כן. זה לא נכון. יואו! המצאתי את זה! המצאתי את זה! סבתא רואה? סבתא בבית עכשיו יושבת אחי בקבר עם כבלים, יש לה כבלים. אנחנו כל תוכנית מזמינים פה פרחים. בשביל שיהיה מעניין, תצטרך לשלב כל מיני מילים. שאני נותן לך, זה יהיה כתוב לך פה על המסך. תראי, לאמא שלי קוראים שושנה, אז אני רוצה שזה יהיה שושנים גם. שושנים, אבל אל תשימי לי את העשב השזלון גם, האפן הזה. יושבת בתנוחה האחרונה שהשארת אותה, וזה פעם אומרת... למה אתה לא מדבר בכלל בתוכנית? לא! נשמע, שקט! יש דרך לשתות וויסקי. פותח את הפה ונותן לטעם של האורן להגיע ללמעלה של האורן. לא, יש עצים עץ אורן. האורן, תקשיב לאורן. מה זה, אצלי זה ברוש. יש מהרוכן מישהו בחלון. זה אנחנו אחורה. אני רוצה רק את הפרחים, כאילו לא... זה מאף מה שיש את זה באמצע, זה נראה כזה כמו שמביאים לי אורז עם מג'אדרה. אבל אל תראה את התמונה שאני ארום על הטלוויזיה. אגב, קרה לי כמו ששכבתי אינסטנטאפיסטית, לא חשוב שמות. אתה עובד תוכנית עד עכשיו? לא חשוב שמות, הלאה. האם אתה אלניב ברדה מהפועל באר שבע? אתה מכיר? יש כתף היד הזאת? מה זה? זה כזה. זה נורא חלש, זה כמו שכזה קיצי. מי שנעצר, אתה תצטרך להתקשר אליו? Lately I had the strength feeling. גם מה זה עינויים זה שאלה? לקחתי לפה גט טקסי. לקחתי פה גט טקסי. אתה בא לבקש את הכסף חזרה עכשיו? חס וחלילה, אבל זה 22 שקל. כי אתה לא תראה פה שקל. זה את זה, די, למה, די, וואי, איי! לידידות שלנו, יש פה אחת ופה יש עוד אחת. לא אומרים את השמות שלהם? אין שמות לידידות. בסדר. אין שמות, שוב תודה לך אחי. שחר, היה כיף גדול שבאת אחי. אני אוהב מצרצרים. אני אוהב אותם אחי. הצרצר, חברו הטוב יותר של הסטנדאפ.